השיחה הופנתה. לפגודה? מה זה הופנתה? כנראה עשו עקוב אחריי לטלפון או משהו. ארבעים וחמש איש, אתה מבין? יש לי 45 איש שם, הלו? שלום לך. אני הגעתי לפגודה? נכון. תגיד לי, אני רוצה לבוא עם קבוצה היום, אני יכול להגיע עד שעה זה? כמה אנשים? 45 איש. 45 איש. באיזה שעה רוצים להגיע? מה שעכשיו? עכשיו שעה 6:30. נניח בשעה 8 יכול להגיע כולם? שעה 8. רגע, תן לי מספר תוך דקה, אני חוזר לך. 0526 כן? 32 כן? 00 כן? 89. מה השם? יעקב, אבל תגיד לי, כן. אתה עסוק עכשיו? לא, אני כבר חוזר לך בעניין הזה. רגע, תגיד לי עכשיו, אנחנו רוצים לבוא 45 איש, אבל מפוצלים, לא רוצים לבוא כולם ביחד. זאת אומרת, רוצים לשים קבוצה אחת של 20 איש במקום, ו25 איש במקום אחר, ליד. בסדר, אני לא חושב שתהיה בעיה, אני כבר אחזור אליך בעניין הזה. בסדר, תגיד לי עכשיו, מה התפריט שם, פחות או יותר? החמוץ מתוק, הוא מתוק או שהוא חמוץ גם? גם חמוץ, גם מתוק. אבל היא שואלת אותי כמה אתם יכולים להכין בכמויות? אפשר כמה שרוצים. וסוגי אורז, כמה אורז? כמה? הרבה. הרבה סוגי אורז? 3 סוגים. מה השם שלהם? יש אורז לבן, יש אורז טללי ואורז עם ירקות. מה השמות? יש להם שמות מיוחדים? כן. שהם ידעו מה להסביר, הם רוצות לדעת מה להסביר. אל תדאג, יהיה בסדר. הבנתי. רגע, תגיד לי, מבחינת אגרורים וסטייה, סטייה זה כללי לכולם, נכון? מה אתה אומר? הסטייה זה כללי לכולם, נכון? השנייה זה מחיר לפי קנקן. לפי קרף זה נקרא, קרף, לא? כן. קרפים, עכשיו מה יש בקרפים? רגע, סתמי את הפה! מה יש בקרפים? מה זה מה יש בקרפים? מה שאתה מזמין? מה זה, אני רוצה להזמין זה, מה? אני רוצה להזמין דוגמה קוקה קולה, אני יכול? בטח אתה יכול. אז זהו, אז יש קוקה קולה, מה עוד יש? יש כל מה שאתה רוצה, כל השתייה קלה. זה הפגודה, אז תגיד לי, אנחנו פשוט באים מרחוק. מה זה מרחוק? אנחנו באים מאזור קריית שמונה. עכשיו שמה, אם אני נוסע על הכביש בכניסה לטבריה, אני לוקח ימין או שמאלה? תשמע אדוני, אני כבר חוזר לך. בסדר, מה הטלפון שיחה אישי? מה הטלפון שיחה אישי שלך? מה? יש הטלפון של המסעדה, לא הטלפון האישי. אז אתה חוזר אליי? אני אחזור אליך. מתי תחזור אליי? עוד 2 דקות. 2 דקות תחזור אלינו? כן. בסדר, תודה רבה. עכשיו תגיד לי רק דבר אחרון. כן. קינוחים, מה יש לכם שם? מה? יש הרבה קינוחים. בסדר, אז מה אתה צריך לבדוק? מה העניין של לבדוק? מה צריך לבדוק? אי אפשר לסגור את זה מראש? צריך לבדוק אם יש מקום, יש כבר הרבה הזמנות היום. אבל למה זה מקום? עד לשת שבת אני כבר מתקשר אליך להזמין, אז מה צריך יש מקום? אדוני, אני בודק את זה וכבר חוזר אליך, בסדר? אבל תחזור אלינו? כן. אז תחזור אלינו, יאללה. יאללה, ביי. יאללה, תגיד לי! כן. אתה חוזר אליי, נכון? כן, אני חוזר אליך. יאללה. יאללה, ביי. תגיד לי, רגע. לא, אני מצטער כפרה, בגלל שאני זה. אם אנחנו באים, יש חניה לכולם, נכון? לכל העולם יש פה חניה. בסדר כפרה עליך, נביא את כולם, נבוא נעשי שם שמח, קטעים צחוקים, הכל גול. יאללה. I take the story